שלום, קוראים לי עמית ואני בת 6. אני אוהבת לצייר ולשחק עם אח שלי. כשאני אהיה גדולה אז רוצה להיות וטרינרית כי אני אוהבת חיות. יש לי לוקמיה ואני לא יודעת איזה לוקמיה. שזה סרטן בדם. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע, אני אוכל. עושים לי אינטרטקל שזה מין סריקות בגב, ועושים לי, איך קוראים לזה? כימותרפיה. אתה יודע, פעם אחת שעשו לי את הכימותרפיה, מה זה לא הרגשתי טוב? כבר עכשיו אני פחות כועס, וגל שקט של רגש מתפקע. זה חיים של רגע, מי החיים של אבא? כשמכינים אותי דרך חלון וזה, יש לזה טעם של בלח. על ההתחלה שהפסקתי את הבית ספר, הספקתי ללמוד רק קצת. אני צריכה למצוא תורם למח עצם, כי בלי אדם אני לא יכולה להבריא, ואין לי יותר זמן לחכות, אני צריכה את זה ממש עכשיו. אני צריכה את העזרה שלך כדי לחזור לחיות באמת.